שלום לך נעמה. אהלן. אגב, הטמפרטורה שם עומדת על 12-13 מעלות קריר באופן יחסי. חוץ מזה, מחצית הראשונה של חנוכה עברה בלי גשם, אבל לא עוד, הגשם כבר עושה את דרכו. אני יכולה לספר לך שעכשיו ממש בחוף הצפוני יורדים גשמים, אבל הגשם, כמו שאנחנו אוהבים להגיד את זה, החזאים, המערכת מגיעה אלינו ביום שישי בשעות הערב, קודם כל לאזור הצפון. בשבת אנחנו לא נראה, התל אביבים לא יראו את הגשם, אנחנו נראה רק במוצאי שבת את הגשם, והמערכת הזאת תמשיך ללוות אותנו גם במהלך יום ראשון. עשינו חישוב, ככה, אליאור גיל, המפיק שלנו, כמה גשם ירד עלינו ככה ביומיים, פחות או יותר הקרובים. אז שימי לב, באזור הצפון אנחנו מצפים פחות או יותר בין 35 ל-70 מילימטרים, לאורך מישור החוף בין 25 ל-40 מילימטרים, הרי ירושלים 15-30, ככל שמדרימים את רוע צפון הנגב עד 10 מילימטרים, אבל בכל זאת כל טיפה חשובה, כי בסך הכל אנחנו מדברים על דצמבר מאוד מאוד יבש, היום ה-22 בחודש, היום רשמית אנחנו כבר בחורף, היום אגב זה הלילה הארוך ביותר, 14 שעות חושך, אם נדייק למדקדקים שבינינו זה 13 שעות ו-57 דקות. ואפרופו היום היפה שלנו, אז את הצילום הפנורמי המאוד מאוד יפה הזה הביא לנו... לא משוויץ. לא משוויץ, מאצלנו, מרמת הגולן, ממג'דל אל-שמס, הביא לנו אופיר וייס, שהוא צלם מטירת יהודה, הוא פשוט היה שם בטיול וצילם לנו, ובהחלט היו שמיים מאוד מאוד יפים, ואתה רואה, עם הטבע והירוק זה בהחלט מאוד יפה. אז הגשם כבר אוטוטו כאן, כפי שסיפרתי לך, הגשמים יורדים נכון לעכשיו במישור החוף הצפוני, וצפויים להמשיך לרדת גם הלילה. מה עוד צפוי לנו? הכל אחרי החסות. התחזית בחסות שכונות המגורים הירוקות ברחבי הארץ, מבית שיכון ובינוי נדל"ן. אז קודם כל נתחיל בתמונת הלוויין, שאפשר לראות איפה מסתתר הגשם ומאיפה יורד הגשם עכשיו באזור הצפון. אפשר לראות שזו החזית המקדימה, היא מגרדת את אזור הצפון, והדבר היפה הזה שלא ראינו בתקופה האחרונה צפוי להגיע אלינו כאמור ביום שישי בשעות הערב, קודם כל לאזור הצפון, ורק במהלך יום שבת לקראת שעות אחר הצהריים גם באזור המרכז. מחר הטמפרטורות במגמת ירידה של מעלה 1 עד 3, 11 מעלות בערי הצפון, 15 בירושלים, לאורך מישור החוף בין 17 ל-20 מעלות, 20 מעלות גם באזור השפלה. מחר בסך הכל יום נוח, אפשר לומר, 20 מעלות בבאר שבע, אילת עם 23 מעלות, ואיך צפוי לראות השבוע הקרוב? אז גשמים מדי פעם הלילה, בעיקר באזור הצפון, מחר רוב היום בלי גשם, יום שבת הגשם חוזר קודם כל לאזור הצפון, ורק במהלך לקראת שעות הערב, אפשר לומר, הוא יגיע גם לאזור המרכז. יום ראשון, יום גשום מאזור הצפון ועד לצפון הנגב, קיים חשש לשיטפונות, בעיקר בנחלי הדרום, מדבר יהודה, וזה עובר אותנו שריות אחרונות ביום שני. כמו שאפשר לשים לב, שלישי, רביעי וחמישי, אנחנו מדברים על התייצבות במזג האוויר עם הרבה מאוד שמש בשמיים. התחזית בחסות שכונות המגורים הירוקות ברחבי הארץ, מבית שיכון ובינוי נדל"ן. קיצור, יש למה לחכות, הייתי אומרת חורף קצר מאוד שיפרוץ. גשם, בוא נעמה, תודה.